אני, מי שלא מכיר, קוראים לי נהוראי, אנחנו לבד, לא שומעים אותי, אני רוצה להזמין מישהו, שמע אותי, אז זה יהיה טוב, בינתיים עצור, ואני אעדכן אתכם. כן, כפי שאתם רואים, לא הצלחתי להתחבר למישהו. מאוד שאלתם למה רואים שם את הקיר, כי אין לי עכשיו מצלמה רגילה, אני עושה מהטלפון תוכן, שיסתכלו לי מצלמה רגילה, אני אעשה זום על המסך, ואני אתקן אתכם מתי שיהיה לי מצלמה רגילה. בינתיים אני צריך לעשות סרטון וממשיך מתי שמתחיל. התחיל לי, אבל אני לא יודע אם זה מעניין כל כך, כאילו, לצפות בזה. אני לא יכול להרוג אותי, אין פה שום דבר. מה זה דגל? מה זה דבר הזה? איך יש שם? זה דגל. זה שלו. תביא את זה. עונה. אוקיי. אז קצת כן, אבל אני אסתדר. למה אנשים לא נכנסים? נו, נשאר עוד 3 חודשים, תכנסו כבר, מה הבעיה שלכם? כנסו, אני רוצה להתחיל, יש לי תוכן! יש לי סרטון, ואנשים לא נכנסים, אז עכשיו מתחילים, והם יוצאים. זה לא הכניס אותם, זה הכניס אותם באוטובוס. הלאה, איפה לנחות? אני אחד איפה שבא לי, אתה לא תחליט. שמעת, נועם? שמעת? אני לבד. שלא יודע, לא כזה טוב, אני צריך... אוקיי, לא הגעתי, אבל... אוקיי. מי שמה שם את התיבה הזאת? אני הולך לשם. איך? כן! זה מפוזר. חר. למה אמרתי את זה? סליחה. אני מצטער. לא לקח את זה. בעצם כן. אוקיי, יאללה. אתם מכירים את המיניגן של M&M החדש? יש לי משהו יותר טוב. בבלייק את דיימון. בלייק ביי. לא שאני אומר שהשיר הזה יותר טוב של M&M, אז השיר M&M יותר טוב, כן? אוקיי, מצאתי הנשנוש סוף. כלים ראשונים למשחק. אנחנו שנים. אחי, מי זה? דוד! יא נגר. זה לא שאני גזען, כן? אני אוהב נגרים, אבל הוא באמת היה לא כזה משהו. אוקיי, מצאתי הנשנוש בבית הזה. ראיתי אותו נכנס אל הבית, מהדלת. נמצא אותו. פשוט אבא שהיה בחדר. נחזור אליכם מתי שהתחיל המשחק, כן? אני איגור. באתי עם הבטבת של איגור. טוב חברים, זה היה הסוף של הסרטון שלנו. שימו לייק, תרשמו לערוץ, תשלחו לחברים אחרים ותלחצו על הפעמון. יאללה, ביי.